ערב טוב, לטמה 2020. ושלום לחבר הכנסת עזיז עבדול מסית מהרשימה המשותפת. שלום, שלום. חבר הכנסת עבדול מסית, אני רוצה לשאול אותך שאלה שמטרידה כאן את כולנו. כן, בבקשה. אנחנו לא הזמנו אותך לתוכנית, מה אתה עושה כאן? כי אתם בגזענות לא הזמנתם אותי, אה? רק לפני שבועיים אתם כולכם מרמיסי, תודה, סליחה, בבקשה, עכשיו מה? אה? אני רק בגלל שהבני גנץ הזה בגד בנו. זחל חזרה לתוך הממשלה. תעזוב אותי, אל תגע. אל תגע, אני אשתעל עליך. אל תגע בי. טוב, אנחנו מתחילים שוב. 3, 2, 1, אקשן. אז שוב, לטמה 2020, ערב טוב. נפתח בכמה ידיעות. באירופה הביעו זעם על כך שערכות לגילוי קורונה מסין התגלו כחסרות ערך. באתר אליבאבא הסבירו, הבעלים בבידוד, ועכשיו מי שמנהלים את האתר הם 40 השודדים. אחמד טיבי אומר כי חיילי צהל יורקים בכוונה על פלסטינים כדי להדביק אותם בקורונה. טיבי העלה חשד כי מדובר בתגובה ליריקות בכבישי יהודה ושומרון, בגללה נדבקו עשרות יהודים במחלות כגון צדקים בגולגולת ושברים בגפיים. נפנה עכשיו לפרשננו לענייני בריאות, יואב אבן שן, אתה מעדכן את המספרים. כן, רונית. כרגע אנחנו עומדים על 6,437 חולים חדשים, עלייה של 23% מהנתונים של אתמול. לפי הערכה זהירה, 6,327 מתוך החולים לא ידעו שהם חולים, שזה יותר מ-90% מהחולים, שזה לא כל הנגועים, לא כל המאובחנים, שהם 58% מהחולים. מספר הבדיקות עלה ל-5,134, לעומת אתמול שהיו רק 4,120 בדיקות, ומספר החולים 396. זאת על מנת לשטח את העקומה. אמנם יש עלייה של 76% במספר הנשאים, אבל במשרד הבריאות מצפים לירידה של 12% בכמות החולים קשה, כדי לשטח את העקומה. והכי גרוע, אנשים לא מבינים את זה. איך לא מבינים? לא ברור. שלשום הייתה עלייה של 2.5%, וזה מסוכן כי יש בישראל רק 2,500 מכונות הנשמה. אנחנו צריכים 5 מיליון מסכות, 4,000 מיטות, 3 מלוניות, 2 בתי חולים ואחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. תודה, יואב. זאת לעומת איטליה וספרד, שבהם בחציון הראשון הייתה עלייה יומית ממוצעת של 7%. אבל במספרים מוחלטים הן יכולות לשטח את העקומה, לעומת דרום קוריאה וספרד. שם יש עלייה. תודה ליואב. התקדמות במסע ומתן הקואליציוני בין הליכוד לכחול לבן. לידינו הגיעו צילומים מחדר הדיונים. טוב, ביבי, נחזור לענייננו. כן, אז אתם מקבלים את משרד החוץ, הביטחון והכלכלה. לא הבטחת לי עוד משרד? צודק, ואנחנו תמיד מקיימים. לכן אתם גם תקבלו את משרד היוגורט והברזים. וואו, תודה. רגע, אבל אין משרד כזה. ניסיתי. אז אתם תקבלו את משרד המשפטים ואת סגנות ראש הממשלה. בסדר? העיקר שנפטרנו מהמשותפת. טוב, תראה, יש לנו בעיות עם כמה חוקים. למשל, חוק הלאום. הוא לא מנוסח נכון. ואני גם נגד החלת הריבונות. בני, הכל בסדר? הריבונות זה פוגע בשלום. טראמפ רוצה להנציח את הכיבוש. וגם החוק, מה אתם קוראים אותו? קמיניץ. זה בושה. חוק קמיניץ? קודם כל, איזה מין שם זה לחוק קמיניץ? יש לך את זה ביותר אשכנזי? וחוץ מזה, איזה מין חוק זה שאסור לעבור על החוק? זאת גזענות. בני, אנחנו נמשיך את הפגישה פעם אחרת. אני פשוט חייב להיכנס לבידוד. זה לא יעזור לך, התירוצים הגזעניים האלה. אני מתקשר ליועז. אנחנו אולי נקים רשימה משותפת. רשימה משותפת. זה שם טוב. את
העדכון שהגיע זה עתה, הוראות הבטיחות החדשות הן לשמור 2 מטר מרחק מהמראה כדי שלא תדביק את עצמך, וכן יש לכבס את הבגדים מיד אחרי שנכנסים הביתה, ללא מגע ישיר עם הבגדים או עם המכונה. עדכון נוסף, מהיום יש לכבס את הבגדים לפני שנכנסים הביתה, ולאחר מכן להיכנס הביתה ללא בגדים דרך החלון, בקפיצת פוסברי ישר לאמבטיית אלכוג'ל. עדכון נוסף, מהיום יש להשתמש בכלים חד פעמיים בלבד. את הכלים החד פעמיים יש לרכוש מחנות חד פעמית, בה עובד מוכר חד פעמי. יש להכשיר את הכלים לפסח בתוך גיגית חד פעמית ולהתייעץ עם רב בגובה 2 מטר לפחות. תשעים ותשע, 100, 101, 102, 103. הלו, משטרת ישראל. כן, כאן יוכבד אף מז'בוטינסקי 12. אני רוצה לדווח לכם על מנחם רוצקי, שהוא חרג מהמאה מטרים המותרים. הוא מז'בוטינסקי 10, כן? וזו לא הפעם הראשונה שהם עושים דבר כזה. לפני כמה ימים, אשתו רדפה אחרי המסעית צבל. כן, היא פתאום רצתה לזרוק את הפח, פתאום חשוב לה ניקיון, בטח. ואתה יודע שהבן שלהם מוציא את הכלב? זו ממש הפקרות. אז אתם שולחים לניידת? טוב. אני ירדתי קצת למטה. הופה, הופה, הופה! משטרת ישראל, כאן יוכבד אף מז'בוטינסקי 12. אני רוצה לדווח על הפרת בידוד. הקורונה לא פסחה גם על הרשות הפלסטינית. שלום לשר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט, יקיר המערכת, מרתה וילפדיך. איפה אתם? איפה אתם? תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב, תודה. תרשו לי להכיל בהזדמנות הזאת חג שמח וקשר לכל בית ישראל. אמן. תודה, זה יפה מאוד מצדך. בטח, שתאכלו רק מצות, ואינשאללה מהבוקר עד הלילה, החג יישב לכם בפנים חזק חזק ולא יצא לכם 7 ימים לפחות. מר פדיחה, אני מבינה שביטלתם את ההפגנות ליד הגדר בגלל הקורונה. שום ביטלו. לא, לא, אנחנו נעשה הפגנות בזום. בזום. לא, אצלנו זה זעום. לשיחות ועידה עם זעם. אגב, אתמול בהפגנה נהרג נער בשנות ה-40 לחייו. זעם. הוא עדיין בגבס מסכים. אבל אף אחד לא יורה עליכם בזום. נו, ובהפגנות יורים. חשבנו שחיילים. לא, לא, הרבה יותר נוח ככה לכל הצדדים. למה לצאת כל הדרך לגדר, לפה, להתלכלך, יהיה בלגן. איך אתם נלחמים בקורונה? לא יפה לדבר בשפה כזאת אלימה, ללחם. זה שינוי מאוד מפתיע בגישה. בטח, בטח, ואני שמח לבשר לכם שמהיום אנחנו בשלום אתכם. באמת? בטח, ברור. אנחנו שינינו את כל השירים שאנחנו מלמדים את הילדים בהום סקולינג. אין כבר, איך הולך השיר הזה? נחתוך ליהודים את הגרון ונאכל להם את הכבד. לא, מעכשיו אנחנו שרים, נלטף את היהודים ונחזיר להם את הכבד. אני עכשיו, למעשה, אני עכשיו השר לאהבה בלתי נשלטת. וואו, איזה שינוי. אנחנו חיפשנו את השלווה בתוכנו ומצאנו אותה. עשו איתי זום. זום. אנחנו איתכם עד שגם אתם תמצאו. את השלווה? לא, את החיסון לקורונה. ומה אחרי זה? נאכל לכם את הכבד. איתי, זום. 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 נסיים בידיעה משמחת, אנחנו שווים אליך, יואב אבן שן, כתב הבריאות שלנו, אתה מביא עוד עדכונים. יואב. סליחה רונית, כן, אני לא ישנתי כבר 36 שעות ברציפות, שזה עלייה של 24% מאז הפעם האחרונה שלא ישנתי. קחי בחשבון שכתב לענייני בריאות באיטליה לא ישן 48 שעות ברציפות, כתב בריאות בספרד לא ישן 44 שעות ברציפות. זאת לעומת כתבים בארצות הברית ובמקסיקו. עד כאן, נתראה בשבוע הבא אם העולם עוד יהיה רלוונטי. ערב טוב. Thank you.
האמת, אני קצת מרחם על עזיז אבדול מסית. למה? הוא לא בממשלה עכשיו, איפה הוא ישמע את הדעות שלו? בשביל זה אנחנו פה. אנחנו כבר נדאג לו. מה אתה מסתכל עליי ככה? אתה גזען? גם אתה בעד חוק הלאום הגזעני שמפלה את המגזר? אה?